כולנו מכירים את ההרגשה שהקצב מהיר לנו מדי. אנחנו לא מספיקים לעמוד במשימות השוטפות. רודפים אחרי הזנב של עצמנו. מה ירגישו ילדים שנמצאים בכיתה וסובלים גם מכמות אדירה של ילדים איתם יחד בכיתה, מה שגורם להם ליותר חששות, ליותר פחד להשתתף בצורה פעילה בשיעור, ולשאול שאלות שלא מובן? ממורה שגם אין לה מושג איך להשתלט על הכיתה, או אין לה מושג איך להעביר בצורה טובה ומעניינת את החומר לתלמידים, וקצב לימוד גבוה שתמיד, אבל תמיד, משרה לחץ והרגשה שהמורה רצה. החומר מצטבר וכמות החומר הלא מובן רק הולכת ותופחת, בערך כמו מינוס בבנק. כן חברים, ברוב ככל בתי הספר הבעיה הזו קיימת בלימודי מתמטיקה בפרט. הדבר היותר נורא הוא שכשנגמרת השנה, אמנם הציונים הם כבר היסטוריה, ואת השנה החדשה מתחילים מאפס. אבל את הגירעון שהצטבר מהשנה החולפת אי אפשר לאפס. ובעצם התלמידים שלנו מתחילים את השנה הבאה עם פערים ועם סיכויי הצלחה קטנים משמעותית, והאשמה בין היתר על השנה שעברה. יש רק דרך אחת למעשה להימנע מהתסריט הנורא הזה, והיא לעשות תיקונים ולשפר את ההבנה בקיץ. כן, במהלך תקופת החופש הגדול. לא הרבה מבינים כל כך כמה החודשים האלה של פגרת הקיץ הם מנוף אדיר לתקן את כל מה שלא הלכתו במהלך השנה, ולמעשה למנוע את הנפילה העתידית הזאת. הורים יקרים, שנת הלימודים הקרובה מגיעה ממש עוד מעט לסיומה, ונופלת בחלקם של התלמידים הזדמנות מארץ ההזדמנויות, להפוך את התסריט הנורא לתסריט מדהים, שבו השנה נפתחת, ובזמן שרוב התלמידים בכיתות עסוקים בלהיזכר בחומר ובלהוריד חלודה, הילדים שלנו מדקלמים את החומר ומוכנים עם אש בעיניים למבחן הראשון. ככה פותחים שנה, ככה צוברים ביטחון והרגשה טובה בכיתה, ככה מפגינים ידע בכיתה ולא חוששים לשתף בשיעורים, ככה נהנים ממתמטיקה. למי שלא מכיר, לי קוראים ניר לוי, מנהל בית הספר הפרטי ניר מתמטיקה, בית ספר ששנה אחרי שנה מעלה תלמידים להישגים חלומיים במתמטיקה לכל הגילאים. בתחילת יולי אנחנו הולכים לפתוח את קורסי הקיץ שלנו במתמטיקה, ומזמינים אתכם לבוא לטעום מהעולם המושלם שלנו, שבו תלמידים סוף סוף מבינים איך זה להרגיש שהם מבינים הכל בשיעורים, שהם יכולים להתמודד בצורה עצמאית עם האתגרים המתמטיים שעומדים מולם. קורסי הקיץ מתנהלים בחודשים יולי ואוגוסט בקבוצות קטנות מאוד ובכיתות קטנות וחמימות. בקורס קיץ התלמידים לומדים את עיקרי הנושאים של שנת הלימודים החולפת בקצב נוח, בצורה יסודית, שלב אחרי שלב, צעד אחרי צעד, מבלי לדלג על שום נושא, כולל הכנה למבחני מעבר שמתקיימים בבתי הספר בסוף הקיץ. כל קבוצה לומדת בקצב אחר וברמה אחרת. כל תלמיד עובר אצלנו בשלב הראשון אבחון מקצועי לבדיקת רמת הלימודים שלו וקצב לימוד מתאים, ורק אחר כך משבצים אותו לקבוצה מתאימה. הכל כמובן כדי ליצור אחידות ברמה של התלמידים בקורס. בקורסים ילמדו את הילדים שלכם מורים הכי מנוסים שיש, עם יכולות ההוראה הכי גבוהות שיש, לפי שיטות לימוד מהפכניות שפיתחנו פה אצלנו לאורך שנים, ושתואמות במדויק לתוכנית הלימודים של משרד החינוך. חברים, ההרשמה כבר בעיצומה, וכדאי להזדרז גם כי מספר התלמידים בקורס מוגבל, וגם כי יש הנחה נחמדה לנרשמים עד אמצע החודש. מזמין אתכם לבוא ולהכיר את העולם שלנו, של מתמטיקה כיפית והישגית, כבר עכשיו בקיץ הקרוב. תקליקו פה למטה בקישור וניצור איתכם קשר עוד היום, כדי לתת לכם פרטים מלאים על הקורסים ולתאום פגישת היכרות. נתראה.